שלום, אנחנו משפחת טפר, אני יניב. אני עדי. זה אור. איך קוראים לך? אור טפר, הוא בן 2.5. יש לנו גם כלבה גדולה ו5 חתולים, הם מסתובבים חופשי בשטח. אנחנו גרים ביהוד, במואליבר 140, בבית פרטי, שקט, אין הרבה שכנים. זהו. אני אקרובטית אווירית, אני מורה למחול. אני מעצבת אומנית קרקס, מעצבת תכשיטים, מעצבת בגדים ותלבושות. נראה לי שזהו. אני שחקן, אקרובט. מאפרת. מאפרת. איך שכחנו. אני שחקן, אקרובט, להטוטן. אני עובד כפרילנס בתיאטראות, בהצגות ילדים, בקרקסים שונים. זהו, אנחנו שנינו אומנים צעירים, בעלי ראש פתוח ורעיונות מגניבים. התבקשנו להציג את הבעיות הקיימות בבית. הבעיות הקיימות בבית הוא שהבית הוא די ישן, הוא לא מסודר, הוא לא מאורגן. אנחנו גם מתקשים לעשות את זה וגם צריכים עזרה מהותית בלעשות את זה. הבית אולי צריך סידור וארגון מחדש. ועיצוב, יש לנו יותר מדי חדרים סגורים. חדרים סגורים, במקום חללים פתוחים, אנחנו שנינו צריכים לעשות חזרות, אז אנחנו רוצים שהכל יהיה פתוח יותר. רוצים להתאמן בבית, רוצים לתת לילד הקוף שלנו לטפס. יש לנו המון ציוד, אם זה של מופעים, ציוד טכני, בדים, מכונות תפירה. צריך לדעת איך לסדר את זה ואיך לארגן את זה. אני חושב שזה משפיע על זה שזה קצת יוצר לנו צפיפות ובלגן נוראית בחיים שלנו. אנחנו כל הזמן במאבק סביב זה. מאבק של איפה לאחסן את זה, איפה להכניס את זה ולהוציא את זה משם, ולהרים ולהוריד ולסדר, וזה מאוד מאוד מקשה עלינו בחיים. זה ישפר את המצב, בזה שיהיה לנו יותר מקום, אנחנו נהיה יותר יעילים, יותר פרקטיים, יותר מסודרים, נוכל גם להתפתח ולפתח את התחום הזה, גם בחיים שלנו וגם בכלל. וגם לבן שלנו, אמרתי. סליחה, לא שמתי לב. שהוא פעיל והוא צריך מקומות לשחק בהם, זה יהיה מגניב ואפשר לשלב את הקרקס בתוך הבית שלנו. מה מייחד את המשפחה שלנו ולמה מושיק חייב להגיע אלינו? כי אנחנו מגניבים וחמודים וצעירים ובעלי ראש פתוח. יש לנו ייחוד בזה שאנחנו עובדים בקרקס שנינו. ואור, הבן שלנו, גם, הוא מאוד דומה לנו בזה, הוא קופיף קטן. יש לנו... זהו. לא זהו. לא, על הבית, שהבית שלנו זה הקן שלנו והבסיס ליצירתיות שלנו, ואם הבית יאפשר לנו להוציא את כל היצירתיות שלנו וישרת אותנו, אז אנחנו נהיה יותר מאושרים, וגם האנשים שבאים לראות אותנו. זהו, אנחנו אוהבים את מושיק, אז תבואו ביי.